אני, אם אני צריך לבחור סיפור ואתה ביקשת שאני שנבחר, כן, אז אני הולך על תשת דוד סילבה, זה יכול להיות אה, אחד פרד המשחקים פרד. האחרונים שלו, ראינו את הפרידה שלו מהליגה, אה, את ההערכה של שחקנים אליו, את כל הסיפור, כמובן האישי שלו עם הילד, אה, עשר שנים במועדון הזה, אה, אחד השחקנים הכי משמעותיים בטרנספורמציה הזו של מנצ'סטר סיטי, ואתה יודע, הרבה, הרבה אנשים טוענים שאם סיטי יכולה להיפרד ממנו בצורה מכובדת שמתאימה לו, זה עם ליגת האלופות. אה, וגם הספרדי הגדול ביותר שלא שיחק בריאל וברצלונה. לדעתי, הספרדי הגדול בהיסטוריה שלא שיחק בריאל וברצלונה, עד כדי כך. וואו, יפה. ראית? אהבנו. כן. האופן עכשיו כזה גלגלי שיניים. כן, אני מנסה לחשוב, לא, אבל כל מי שתחשוב. אתה יודע, זה גם השאלה... אפשר להתווכח על זה. האם הוא הספרדי הגדול ביותר בפרמייר ליג? אני חושב שעקף את ססק ב... כן, הכי מש... כן. <אף> פססק היה פורץ הדרך, כי אז הייתה תקופה שאמרו, מה, ספרדים קטנים, הם לא וגם חזקים. הוא. <אף> חזקים, כן, אז... <אף> בכלל <אמר> <אף> הוא בכלל אמרו. הוא הגיע קצת לפניו, אז כאילו... אבל כן, סילבה הוא...